כי האדם עץ השדה כמו האדם. ואז נתנו לי זירוז והתחילו להיות לי צירים מאוד מאוד חזקים. אמרתי להם, תנו לי טשטוש. החליטו שיש עוד פעם מצוקה וחייבים לילד עכשיו, ומיד. ותוך שעה וקצת איתן נולד, הוא ממש החליק החוצה, לא חשבו שהלידה תהיה כל כך מהירה. הוא לא בכה. ואז כששאלתי למה הוא לא בוכה, אמרו לי, זה בסדר, הוא ישמע איזשהו קול, אמרו לי, הקול הזה מספיק ובסדר. כי האדם עץ השדה כמו האדם גם העץ צומח. כל הזמן חיפשו ולא מצאו. הוא לא ינק ולא מצץ, אז היו צריכים להכיל אותו בזונדה. חשבנו שכשהוא יוצא מבית חולים, תהיה הברית בעזרת השם, אז נחזור למסגרת רגילה. וכל הזמן האמנו שהמסגרת שאיתן יחזור ויהיה ילד רגיל כמו כל הילדים. וככה התנהגנו עם איתן. עכשיו, מבחינתנו זה היה כמו, עכשיו הוא מתחיל את החיים שלו. כי לא קיבלנו שום הבחנה ברורה מוגדרת שיש כאן בעיה. כשאמרו לנו שצריך לעשות לאיתן קצת טיפולים מיוחדים, או פיזיותרפיה וכאלה דברים, אז קיבלנו את זה כדברים שצריכים לעשות אותם על מנת לשפר אותו, אבל אוטוטו הוא יהיה ילד רגיל. עד בערך גיל 3, שאז הבנו שבאמת הפער לא הולך ומצטמצם, אלא הולך וגדל, או עוברת שנה והילד לא התפתח. עברה שנה ושום דבר לא השתנה. השקענו המון בטיפולים. אני זוכר שהייתי נוסע, הייתי לוקח את איתן לפני העבודה לטיפולים. אף אחד לא יודע, זאת אומרת, תשובות ברורות, חד משמעיות, אין. ראינו שיכול להיות שבאמת המצב שלו ישתנה, אבל לא צריך כל הזמן לצפות למה יהיה בעתיד. צריך לחיות את המציאות העכשווית, הרגע, לראות איך אתה שלם עם המציאות. וזה באמת הייתה נקודת חינוך מאוד מרכזית בחיים. כי עד אותו רגע חשבנו שהכל תלוי בנו, שאנחנו יכולים לשנות את הכל. ומאותו רגע אמרנו, רגע, בואו נקבל את המציאות וננסה לשמוח עם המציאות, עם המצב הנוכחי שקיים מולנו. איתן לא היה הולך בהתחלה. הוא מתגלגל ממקום למקום, אחר כך עברנו לשלב של הליכון. אחר כך בשביל ללכת מהבית שלנו עד קצה הרחוב, הלכנו אותו שעה בהליכון, מחזיקים לו את הידיים וכולם מעודדים אותו מסביב ותומכים בו שילך. ויום אחד זה היה ראש השנה, לפני 5 שנים, 6 שנים, הוא ירד למטה ופתאום הוא הלך מהבית שלנו עד לבית של אשקוביץ. ופתאום הוא הלך, ואני אמרתי לעצמי, דבורה, הוא הולך, כאילו, הוא הולך, ומין, מה היה, מה קרה, כאילו לא ברור, לא עשינו פיזיותרפיה מיוחדת ולא עבדנו על זה ולא השקענו בזה ופתאום הוא הולך. אז כאילו הבנתי כמו בתפילה, ברצותו מעריך, ברצותו מקצר, כאילו הכל מריבונו של עולם. אנחנו יכולים לעשות ולנסות וכשהקדוש ברוך הוא יחליט זה יקרה, ואם הוא יחליט שלא, זה לא יקרה. אל תתייחס לאיתן ביחס לאחרים, שים את איתן ביחס לעצמו. ותתייחס לאיתן ביחס לעצמו. זה אף פעם לא היה לי, אף פעם לא הפריע לי יותר מדי. יש לי אח שהוא שונה מהאחים של חברות שלי. לא לקחתי את זה בתור משהו פגם, או הסתכלתי, וואי, לי יש אח שהוא שונה, והאחים של החברות שלי הם לא שונים, הם בסדר. האמת היא שאני ככה נולדתי, והיה נראה לי טבעי לגמרי, איתן, אחלה שלך, הכל איתו, שום דבר לא מיוחד. עד שאני זוכר ממש שהייתי ליד המזכירות וזה, רבתי עם איזה 2 ילדים, פתאום נוסעים, התחילו לצחוק על היתח של הילד הזה וזה. רק אז קלטתי באמת שאיתן משהו, איתן הוא אח מיוחד. להאמין בכל הטוב שבעולם הזה, להאמין שיש סיכוי עוד לעולם הזה, להאמין באהבה שלא עבדה לנו תקווה, להאמין. תגלם כי העבודה הזאת ולעשות בזה לרוב ישראל לכן
עכשיו יעמוד אבישי בן שלמה הכהן, ברוך שם תורה לעמו ישראל, בקדושתו. אז אני בא לכם חיים כולכם היום. ברכו את אדוני המבורך, ברוך אדוני המבורך לעולם ועד, ברוך אתה אדוני אלינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. ויאמרו לו אחיו המלוך תמלוך עלינו. נורא קשה לך לא לדעת ומה יהיה ואיך יהיה ולמה וכמה ואיך אתה עובר אתה שואל את עצמך את כל השאלות האפשריות. אז יש את השאלות שהן לגבי איתן, שהן לגבי התפקוד שלו ומה יהיה איתו ואיך הוא יגדל ואיך הוא יתפתח ואיך הוא יחיה ואיך הוא... מה יהיה איתו? מצד אחד צריך לעשות את זה, צריך לעשות את המקסימום שאתה יכול. והכלל שאני חושב שאנחנו כמשפחה אימצנו לעצמנו זה לעשות את המקסימום שאתה יכול בשני תנאים. אחד, שאתה יכול, אל תעשה מה שאתה לא יכול. אם תעשה מה שאתה לא יכול, זה יכול להחזיק יום, יומיים, שבוע. 2, המבחן אם אתה יכול, אז אם אתה שמח עם הדברים. אם אתה שמח ושלם עם הדברים, נעשה אותם. אם זה הרס לך את השמחה, סימן שזה לא מתאים לך, אל תעשה את זה. לא מצפים ממך לעשות שום דבר שאתה לא שלם איתו ולא שמח איתו. איתן טון. איך היה לך בשבת? היה לך כיף? כן? מה עשית? לא היה לך כיף? למה לא? מישהו הציק לך? הבטן? היית רעב? מה, היית רעב השבת? בגלל זה לא היה לך כיף? או אולי התרגשת? כן? התרגשת בשבת? אז בגלל זה כאב לך הבטן? היה לך פרפרים? כן? והלכת לבני עקיבא? אבל אתה באמת שואל את עצמך כל מיני שאלות. אבל מה שאתה מאוד בבסיס מבין זה שאם זה הקדוש ברוך הוא רצה, אז זה ככה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא החליט. זה לא סתם. לא סתם הוא הגיע דווקא לכאן, דווקא למשפחה שלנו, ולאו דווקא הקדוש ברוך הוא החליט שאנחנו נהיה המשפחה שלו. יש סיבה. אתה לא מבין, אבל יש סיבה. עצה טובה שקיבלתי במכון פרשטיין, שאמרו לי, אל תחשבי על העתיד. היום, תעברי את היום. לא לחשוב, כי באמת המחשבות, הן באמת יכולות מאוד להתיש. אל נבקש הכל לדעת, אל נסתקרן לגבי המחר. יש לפעמים שסיבה לא נודעת, יש לפעמים שנסתר הדבר, יש דברים נסתרים, לא נבין, לא נדע, נעשה גם דברים שנראים בלי סיבה. לא צריך כל דבר לחקור ולשאול, לפעמים גם מותר לא לדעת הכל. אל לבקש סיבה לכל צעד, אל נבקש לדעת כל זאת. איך אתה אומר כן? אתה נוגע בכתף. איך אתה אומר, ברוך השם, שאתה מרגיש טוב? ככה, ברוך השם. איך אתה מבקש סליחה? ככה, כמו סלח לנו על הכתף. איך אתה מבקש לשתות? איך אומרים תודה? ככה. יפה מאוד. אתה עוד מרסק בבלנדר, נכון. אבל מה אתה הולך עכשיו להביא? נייר, נכון. ומה עוד אנחנו צריכים? נייר, נכון. אתה מביא לנו נייר, ובואו נראה מה עוד. צבע, אתה רוצה צבע ירוק? אוקיי, ומה עוד? נכון. כבל מעריך. לך תביא את הכבל המעריך. ולפעמים הזמן בוחן אותנו, מניח לרגלינו
לנו יש את הכוחות שלנו, נראה לו שאנחנו יכולים לראות את הכאב ולהביט לו בעיניים, להיצמד אל החיים חזק, לא למרות הכל אנחנו נתגבר. אי חיוך. איתני יפה. כמה אצבעות יש לי? 4, נכון. אני מברך את איתן שבאמת ימשיך להיות כזה אח תותח, שיהיה יותר בריא, יותר עצמאי, באמת שיגדל, יצליח לחיות חיים עצמאיים יותר, שזה לא משהו שיגביל אותו, להפך, שאיפה שהוא יהיה תמיד יוכלו להסתכל עליו, תמיד יוכלו להסתכל עליו כמו שצריך להסתכל עליו. זה קשה לך להיות ילד שונה? כן, זה קשה לו. הוא אומר כן, זה קשה לו. היית רוצה להיות ילד רגיל? היית רוצה להיות? הוא לא. וזה אחד הדברים שמאוד מתמיהים אותנו. אינן מבין, אבל כשאנחנו שואלים אותו, היית רוצה להיות ילד רגיל? הוא אומר לא. זאת אומרת, אנחנו מבינים שאינן מבין שיש לו איזו שליחות מסוימת להיות כמו שהוא. לך